יצאו עכשיו מהתנור כיסונים בבצק הכי מהיר שיש, תוך דקה, ויש לכם בצק שניתן למלא עם מילוי מתוק או מילוי מלוח, ויוצאים כיסונים פריחים וטעימים. בצק ספיד הכי מהיר שתכינו. חצי כוס מים חמים רותחים בכוס מדודה של חד פעמי, אותו דבר בכוס חד פעמית, אחד כוס שמן קנולה, חצי כפית של מלח, חצי כפית של אבקת אפייה, אחד כפית של חומץ, מערבבים את הכל ומוסיפים 400 גרם קמח מנופה, זה יוצא 4 3/4 כוסות קמח בכוס מדוד של חד פעמי, כוס לשתייה קרה ולא כוס בינלאומית, כי אחרת הכמויות יהיו לכם הרבה יותר גדולות. מערבבים את הכל עם כף עץ, אפשר גם ביד, אבל זה קצת יהיה לכם חמים, עד שהבצק מתגבש, ויש לכם את הבצק הכי מהיר והכי נהדר להכין איתו דברים פריחים, מתוק ומלוח. זהו, הבצק שלנו כמעט מוכן. זהו, יש לכם בצק מעולה לכיסונים ועוד כל מיני מאפים שתרצו להכין עם מלית, מלוכה, מתוקה, בשר, תפוחים, מה שתרצו, מעולה ומהיר הכנה. להכנת הכיסונים אני לוקחת חתיכת בצק מהבצק המהיר שהכנו בגודל של משמש, משהו כזה, מארגלת בין הידיים לכדור. עכשיו אני פשוט מועכת בעזרת היד עד שאני מקבלת בצק דק. אפשר כמובן לעשות את זה עם מערוך לרדד על השולחן, אפשר גם לרדד על נייר אפייה או בין שתי רצועות של ניילון נצמד. לוקחים כפית מהמלית, לא יותר מדי, כי אנחנו רוצים לעטוף את הבצק עם מעל המלית כדי שהיא לא תצא החוצה, בצורה הזאת. ויש לנו כיסה נחמד, ככה אנחנו עושים את כל הכיסנים וצ'יק צ'אק, יש לנו כיסנים נהדרים וטעימים. עכשיו אנחנו פשוט לוקחים ביצה, קצת מוסיפים למים, טרפתי אותה, ואנחנו מורחים את הכיסונים. ואנחנו מפזרים קצת סומסום על כל אחד, אפשר לפזר קצח, מה שאוהבים, יכול להיות סבי טיבול יבשים, ומה שאתם, יש לכם בנמצא, זהו, הנה, כך, סומסום זה טעים עם הבצק הזה, משתלב היטב, זהו, ויש לכם כיסונים נהדרים, הכי מהירים שיש. מלית גבינה לכיסונים, יש לי כאן גביע אחד של גבינה לבנה, יש לי כ-150 עד 200 גרם גבינה צפתית מפוררת, פיררתי אותה, מי שרוצה בולגרית גם שיוסיף, פשוט שיזהר עם המליחות, עם הוספת המלח, כי הבולגרית והצפתית הן מספיק מלוחות. אני שמה כשתי כפות של שמן קנולה או שמן זית, מה שיש, מה שאוהבים.
אני מוסיפה קצת מלח, להיזהר לא להגזים, כי הגבינות, כמו שאמרתי, מספיק מלוחות. אני אתחיל משהו כמו רבע כפית, קצת פלפל שחור, גרוס או פלפל לבן גם אפשר, מה שיש לכם. אתם יכולים לא לגרוס, אלא פלפל מוכן מאריזה מוכנה, למי שאין פלפל גרוס. עכשיו יש לי כאן חצי כוס של קמח, אני אוסיף רק חצי מזה, כלומר רבע כוס של קמח, ונראה אם אני אצטרך עוד. זה מייצב את המלית. כן, אפשר עוד להוסיף את הרבע נותרת, ככה שיש לי כאן כחצי כוס של קמח מדוד בכוס חד פעמית לשתייה קרה. זו, טועמים שיש מספיק מליחות. זה בסדר, המליחות והטעם. זהו, לעבודה.